מצאתי את הקראנץ' פיסטוק במהדורה מוגבלת, מהדורה מוגבלת. עכשיו אני אעשה מהדורה מוגבלת, אני עכשיו פותח אותה. רגע, אני אכניס את המצלמה. טוב, התחלה. יש פה את הקראנץ', אני עכשיו פותח. מטורף. ניתן עכשיו את הביסקט, אני אבוא לראות. אני כבר בא לראות, בסדר? טעים. יאללה, בואו, מי רוצה שאני אעלה אותו לאוטו? אלי, אתה תכף מסיים. זה ארטיק? רגע, אבא, הרי כבר מסיים. טוב, אני ארטיק אחת כבר שפעה. תעלה אותו, אם הוא לא יסיים. בוא, אראלי. אבל עכשיו לא. מלא. אראל עכשיו מאחוריי, נכון? בוא, אראל. טוב, תאכלו, תלכו להיות. זה כנראה משהו. אם אתם קוראים ואתם אוכלים, תשלחו לי הודעה. כאילו, בתגובה. נראה. תגידו להם מתי או לא.